ילדים. הרפתקאות רוי בוי, ביער הסודי. הרפתקאות רוי בוי, ביער הסודי. הצטרפו אליי ובואו לצידי, ביחד נציל את היער הסודי. הזנב שלהם משמש להם ממש כהגה. כשהוא אף, כשהוא מזיז את הזנב ימינה או שמאלה, ככה בעצם הוא יכול לנווט את עצמו. מדהים, אבל רגע, רואי בו, אתה בטוח שטאקו החלים והוא כבר בריא? כן, לא, הוא בריא לגמרי, הוא בסדר גמור. אולי תשגיח חלומות קצת. בשביל מה? הוא בסדר. תסתכלי, הרגל הפצועה חזרה להיות כמו חדשה. טאקו, תראה לה. תראה לה את הרגל שלך. רואה? וואי! טאקו, תראה לה. רואה איך הוא מזיז אותה? היי, מהמם. כן, הוא החלים לגמרי. את רוצה שנחזיר אותו בחזרה לבת הזוג שלו? כן, בטח. את יודעת שעכשיו זו עונת הרביעה שלהם? עומדים לבקוע ביצים גם לו וגם לטורטיה, בת הזוג שלו. מהמם, איזה יופי. בואי, בואי נראה לך אותם. וואו. כמה צבע, איזה יופי. אני אחזיר אותו לטורטיה, לבת זוג שלו. תראה איך מתרגשת לראות אותו. מהמם. איזה מתוקים. את יודעת שהתוקים האלה הם בני זוג. הם עכשיו הולכים לבנות קן, ויבקעו להם גוזלים קטנים ומתוקים. מדהים. אלה תוקים מאוד מאוד נדירים. רגע, מה זה התוקי החום הזה שם? לא, זה לא תוקי, זה עוף דורס. זה מוזר שהוא כאן, זאת לא הסביבה הטבעית שלו. טוב, בואי נאסוף להם זרדים כדי שיוכלו לבנות קן. אם היינו יותר מוצלחים, נץ היה שולח אותנו למשימות אמיתיות ולא נותן לנו לנקות כל היום את המבצר. וואו, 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 וואו. ניקיון זה דבר חשוב מאוד. וחוץ מזה, נראה לי שאנחנו די מצליחים בזה. אה, באמת? מוצלחים במה? ב... תפסה אותי. הנה נץ הגיע. קוטר ושוטר, יש לי משימה חשובה עבורכם. כל מה שתגיד, נץ. מבחינתנו, להמשיך לנקות לך את המבצר עד סוף ימי חיינו. שתה כבר! שימו לב, ברגע של חול בו יקרה זה, ואז זה אמרו, נו, נגיד, זה אמרו, נו, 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 נהדר. אתה גאון, נץ. אני לא הבעיה. השאלה היא, האם אתם תעמדו במשימה? אין מצב. בטח. אז קדימה. לכו אל עץ התוקים והביאו לי אותם. כן, קדימה. שוטה, למה הוא צריך תוקים? לא תוקים, תוקים. שם, כאן. מה זה? איפה הטוקים? תראה מה מצאתי. זה נוצא ש... את רואה את הסימני מאבק האלה? מישהו לקח אותם בכוח. חיים. תסתכלי, את רואה כאן? צ'יף. צ'יף! אני יודע, אני יודע. אבל איזה כיוון הם הלכו? אני יוצא לשם! רואי בוי, תיזהר! Thank you.
סוף סוף עמדתם במשימה. ועכשיו, שהתוקים הנדירים בידינו, אני אהיה שליט היער, והחוקים עומדים להשתנות. אגב, איפה שוטה? שוטה, כן. הוא בחוץ, שומר על התוקים. כן, הייתה לנו בעיה. איזו בעיה? אנחנו רצינו שהתוקים יבואו איתנו. התוקים לא כל כך. אז שוטה, הוא שומר עליהם. קראו אותי התוקים האלה. שוטה, אבל הכל בסדר? זה הרגל קצת כואבת, ופה בגב קצת יש לי פה איזה חוליה. שוטה! לא אתה. מה שלום התוקים? אין לי מושג, אני לא מתקרב אליהם יותר. אני לחלץ אותך. בוא, בוא אליי. רגע. יש לי רעיון מצוין. אני יודע מה אנחנו נעשה להם. בואו איתי. אסור להשאיר את התוקים לבד. לכו והביאו אותם. שוטה, לך תביא אותם. מה? למה דווקא אני? אתה רואה פה עוד מישהו? למה הוא כל הזמן דוחה? אני רוצה להביא לך, אני אמרתי לך. אני לא עושה, אני לא יודע. אני לא יכול לדבר. איזה מזל שאתם פה. תקשיבו, אני חייב את העזרה שלכם. אין לי זמן להסביר. אני אסביר לכם בדרך. בואו. מעולה. לכת להיות להם הפתעה ענקית. קדימה. אני כבר סקרן לראות את התוקים הנדירים. נו, תראו לי אותם. לא תאמינו, מקוטר ושוטה מעוללים בפרק הבא. הם רוצים להשתלט על היער. תראו מה הם עשו לי! ובואו לצידי, ביחד נציל את היער הסודי. הברית הזו שלנו וכולנו שותפים, האריות, הפילים והשחפים. הטבע של כולנו ולכן הוא מושלם, חיות ואנשים חברים לעולם. הרפתקאות רוי בוי ביער הסודי, הרפתקאות רוי בוי ביער הסודי. הצטרפו אליי ובואו לצידי, ביחד נעשה